נו יעלי, החלטת כבר למי את מצביעה? זו פעם ראשונה שלך. האמת אני חושבת שאני מצביעה לרשימה המשותפת. מה זה, אלה עם הסמים? לא, זה האיחוד של חד"ש, רע"מ, בל"ד ותע"ל. לערבים? אהלן, אני מהליכוד, כך עיתון חינם. על האיום האיראני שמעתם? אנחנו ממש נגדו ורק נגדו. חוץ מזה, כלום. אתה מיליארדר? כי אם כן יש לנו תוכנית כלכלית מעולה בשבילכם. לא? חבל. אנחנו, המחנה, הציוני, תצביע, לנו, כי הוא איש, רע, הוא איש רע, מאוד, אין לנו, אג'נדה אמיתית, אז על תשאל שאלות. קשות. את קצת מעצבנת אותי. סליחה, אתם קצת מפריעים, אנחנו באמצע ארוחת שבת, אם אפשר... אל תתנצל! גוד צ'אנקס יא אחים! מה קורה, הכל סטרייט? תעשו שיר. סליחה, זה השולחן אוכל שלנו. יש לי זכות היסטורית עליו. אני לא מתנצל. תעשי שיר. אני לא כל כך מבין מה הקשר. תן לי לסיים, גבר. מה אתה אור? שלום, מעמד הביניים. שאלה לי, איפה הכסף? בבנקים, זה איפה, אוקיי? סלולרי לכולם, בבקשה. סליחה, קח את זה, צאו לי כולם מהבית. הלו, מה הרעש הזה? היי, השכן. הערבי! תודה, השכן. בשמחה. תבינו, כולנו חיים בבניין הזה ביחד. רוצים זכויות לכולם, שוויון, שלום ושקט. תאמין לי, חבל שאתה לא רצת לכנסת. אבא, זה איימן עודה, ראש הרשימה המשותפת. וואלה. אתה רוצה כיסא? תביא 15 כיסאות.